עצמו, מה הכוונה? שכאילו הוא שהוא ירגיש שהדת מגבילה אותו. אבל אם אתה מגיע, זה מה שאני מבין עכשיו, שאם אתה מגיע, אם הוא הגיע למצב שבאמת זה היה לא משנה, זאת אומרת, המצוות, הוא לא הסתכל עליהם כמו שאני מסתכל עליהם, זה לא משהו מגביל. Okay. או לא משהו שרק מגביל, לא משהו שגם מגביל וגם לא מגביל, לא משהו שאתה בוחר שיגביל אותך. אז בשבילו זה כדי לעשות מצווה מסוימת וללכת לים בשבת, זה כאילו אותו דבר. כי זה גם מצווה, צריך ללכת לים בשבת. כן. אז בסדר, אני פשוט לא ברמה הזאת, אבל אני, כאילו, בגלל שאני משליך כאילו... אז אני אשאל את השאלה הזאת במקום אחר. אנשים שואלים, אם רבי נחמן הבין הכל, אז למה הוא היה דתי? יש הרבה תשובות אפשריות לשאלה. תשובה ראשונה, אפשר להגיד, אוקיי, אז הוא לא הבין הכל. נכון, זה הוכחה שהוא לא הבין הכל. פשוט. תשובה שנייה, נכון, מי שמבין הכל, צריך להיות דתי. אתה מבין הכל, תהיה דתי. מה אתה רוצה? תשובה שלישית, מה אכפת לי מה רבי נחמן? מה אתה חושב? אתה חושב שזה האמת? אתה חושב שזה ככה? אתה עושה מה אתה חושב? לא יודע מה רבי נחמן חשב, מה אתה חושב? אבל בוא ננסה בכל זאת להגן על הטענה שאומרת שרבי נחמן היה דתי, חי אורח חיים דתי, ואף על פי כן הוא בתוכו לא היה דתי. לפחות לפי הטענה שלי, מי אמר שזה נכון? זו שאלה אחרת, אבל בוא ננסה לחשוב האם אפשר להגן על טענה כזאת, האם אפשר להגן על תפיסה שאומרת שרבי נחמן היה חילוני, בתוכו אף על פי כן הוא היה דתי בהתנהגות שלו. למרות שזה לא מחויב, כי אני מסביר עוד פעם, זה לא באמת משנה. כאילו, לצורך העניין גם רבי נחמן אחד לדתי בתוכו ובחוץ, וזה לא משנה את האמת. השכל לא ישתנה בגלל רבי נחמן. כשאני אומר שרבי נחמן היה בתוכו דתי בחילוני, ואף על פי כן הוא היה דתי בחוץ, זה בעצם קרדיט שאני נותן לו בכלל. יכולתי להגיד, לא, הוא גם טעה כמו כולם. זה לא, זה סוג בכלל של בונוס. כאילו, בפרספקטיבה שלי, אני בכלל מפרגן לו כשאני אומר, אתה יודע, הוא לא היה טיפש כמו כולם, בתוכו ידע את האמת. הפרספקטיבה שלי, אבל זה לא מחויב להגיד את זה. עכשיו, כאילו אני לא נשען על זה שאני חושב שהוא היה חילוני. אני לא אומר, אני הולך אחרי רבי נחמן, והוא היה חילוני, והוא רק התנהג כמו דתי. לא, מה אכפת לי ממנו? אני הולך אחרי מה שאני חושב. אני נותן לו את הקרדיט, כי אני אומר, לא יכול להיות שבן אדם שכל כך חיפש את האמת, יחשוב באמת שכל דתי. זה לא יכול להיות. בשכל זה לא יכול להיות. אבל השאלה היא, איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שהוא בתוכו, לא יאמין בדת היהודית, שהוא לא יחשוב שהיא מחויבת, אף על פי כן נגד אורח חיים דתי. אז לצורך העניין, קודם כל ברמה העובדתית, צריך לשים לב לכמה דברים שקרו. כשרבי נחמן חזר מארץ ישראל, עוד פעם, מה שאני אומר זה פרספקטיבות, זה לא שזה התשובה המוחלטת, זה לא שאני נשמח על זה, אבל נותן פרספקטיבה. עובדתי, כשרבי נחמן חזר מארץ ישראל, התחילה עליו מחלוקת מאוד גדולה. כשהוא חזר מארץ ישראל, הוא לא רק שהתחיל על המחלוקת מאוד גדולה, הוא גם אמר, הבאתי לכם מתנה את המחלוקת. עכשיו, אם אתה תחקור ותגשש, תכתוב בגוגל, המחלוקת על רבי נחמן ברסלב, ונכתבו קונטרסים, נכתבו ספרים, אפילו בדורנו נכתבו ספרים נגד רבי נחמן ברסלב, שמסבירים למה רבי נחמן ברסלב טעה. היום בדורנו אנחנו נכתבו ספרים למה רבי נחמן ברסלב טעה. מה שקרה שמה, זה שאחת הסיבות שהייתה מחלוקת על רבי נחמן ברסלב, זה בגלל שכשהוא חזר מארץ ישראל, הוא התחיל לוותר רעיונות שהם לא דתיים. הסיבה שהממסד הדתי הכי מפחד מרבי נחמן ברסלב, זה כי חסידי ברסלב הם הכי לא דתיים. אבל רבי נחמן ברסלב הוא כאילו לקח את היהדות, ואמר, אוקיי, תסתכל על המהות של זה. למרות שזה לא מדויק בדיוק מה שאני אומר, כי אפשר להגיד שגם לייטמן וכאלה הם אותו דבר, אבל ברמת העיקרון רבי נחמן ברסלב, אנשים מפחדים ממנו, הדתיים, כי הוא כאילו נראה דתי פורמלי, אף על פי כן, התלמידים שלו הם הכי לא מתייחסים לדת ברצינות, למצוות. עד כדי כך שיש זרמים שלמים בברסלב, שבאמת הם כמו אחד שנקרא אברהם זיגדון, וכל מיני כאלה, שהם באמת בטוחים שרבי נחמן מתכוון להגיד, תפסיק לשמור מצוות. לא ברמה של מה שאני מתכוון, אבל ברמה יותר בסיסית. עכשיו, כשרבי נחמן חזר מארץ ישראל, הוא אמר ככה, בארץ ישראל, הצלחתי להגיע למדרגה רוחנית, לא בדיוק הציטוט, אבל בארץ ישראל הצלחתי להגיע למדרגה רוחנית שאני יכול לקיים את כל המצוות גם בלי לקיים אותם בפועל. זה משהו שהוא אמר. הוא אמר בספר. עכשיו אז למה אתה מקיים אותם בפועל? שאלה אחרת, אבל הוא אמר, בארץ ישראל השיג את קיום כל התורה כולה, שהוא אמר, גם אם לא הייתי יודע איזה יום היום, אני לא יודע שזה שבת, גם לא היה לי תפילין ולא היה לי זה, אף על פי כן הייתי מקיים את זה.
או במילים אחרות, הוא אומר לך, והוא אמר, אני מקיים את המצוות כמו שאברהם, יצחק ויעקב קיימו אותם לפני שקיבלו אותם. כאילו, אני לא באמת צריך לקיים אותם כדי לקיים אותם. בנוסף לזה, אחרי שהוא חזר מארץ ישראל, הוא התחיל לבטא הרבה רעיונות של כפירה. מאובנים מסוימים. לדוגמה, הוא אמר, וזה דברים שיש כאלה, שהשמיטו את זה, נגיד, הספר חיי מוהר"ן, יש בו הרבה השמטות. יש ספר חיי מוהר"ן בלי השמטות. מה השמיטו? את כל הדברים שהוא התחיל לבטא רעיונות אפיקורסים. לדוגמה, נגיד, הוא אמר, אני אין לי בעיה גם לשמוע לשון הרע. אבל אמרו, אבל אסור לשמוע לשון הרע. אמר, לי אין בעיה, כי אני מבין גם את הטוב שבלשון הרע. או לדוגמה, הוא אמר, דוד המלך חטא ככה וככה, ואני אפילו את החטא הזה אין לי. או שהוא אמר, גם משה רבנו צריך ללמוד ממני. או שהוא אמר, גם הרבנים צריך לגייר אותם. או שהוא אמר, כמו שצריך לגייר את הגויים, גם צריך לגייר את הרבנים. או שהוא אמר, אני, יש לי דברים שיותר חשובים מהתורה. וכולי וכולי וכולי. זה דברים שהוא התחיל להגיד אותם רק אחרי שהוא חזר מארץ ישראל. לפני כן הוא לא אמר אותם. אחרי שהוא חזר מארץ ישראל, הוא כל הזמן נתן הקיצות כזה ליהדות, לרבנים, לממסד, הוא כל הזמן נקץ את המערכת. הוא אמר, אני לא מחויב לחוקים. הוא עדיין אמר, אני שומע את החוקים, אבל לא מחויב להם. אני כאילו מעל, אני מעבר למנגנון. דבר נוסף ברמה הטכנית, כשהוא חזר מארץ ישראל, הוא הפסיק את כל החומרות, הוא הפסיק את כל הצומות. את כל הצומות, כל הצומות ואת כל החומרות הפסיק, הכל הפסיק. הוא אמר, אני יותר לא מחמיר בכלום, חייב לעשות. כן, לא, אני לא עושה, לא צריך להחמיר. למה? למה, מה, אתה לא חשוב על החמיר? הוא אומר, לא, לא צריך, כאילו זה לא משנה, אין לזה משמעות. טוב, מה, זה חייבים בזה, בוא נעשה, חוץ מזה זה לא משנה. יותר מזה, בהתחלת ספר שיחות הר"ן או משהו כזה, רבי נחמן אומר, אפילו שמגיע יום שבת, אני גם לא כל כך אכפת לי אם אני עושה עבירה או לא, כי אני יודע שבכל מקרה הכל מאלוהים. זה כאילו כמו להגיד, זה כמו להגיד, טוב, תראה, הבנתי שהכל מאלוהים, אז זה כבר לא משנה כלום. גם את זה הוא אמר, זה כתוב בספר. עכשיו, דבר נוסף, בספר סיפורי מעשיות, רבי נחמן סיפר על רב ובן יחיד, שהסיבה שהבן של הרב התרחק מהצדיק, זה בגלל שהוא חשב שהצדיק עשה עבירה. מה רבי נחמן בא לרמוז לך בזה? אתה יודע, יכול להיות שכמה לך תראה את הצדיק עושה עבירה, אבל זה לא בהכרח שזה... אבל זה לא בהכרח כאילו שהוא לא בסדר. יותר מזה, רבי נחמן גם באיזה מקום אמר, אנשים חושבים שאם צדיק עושה עבירה, אז הוא לא צדיק. ואני אומר לו, נכון, הוא יכול לעשות עבירה ולהישאר צדיק. גם את זה הוא אמר. הוא אמר, אחר כך הוא יחזור בתשובה. אבל בעיקרון אמר, אין בה, אפשר לעשות עבירה ולהישאר צדיק. ממה שצדיק לא עושה עבירה, אולי צדיק יכולה, יכול לעשות עבירה ולהישאר צדיק. עכשיו, ברמת החיים הפיזיים של רבי נחמן, כשהוא חזר מארץ ישראל, הוא גם התחיל לעשות עוד דבר. הוא גם היה נוסע למקומות של גויים. הוא עשה עוד דבר, הוא לא יודע, התחיל לעשות, יותר מדויק עשה. זה שהוא עשה, אני יודע, זה שהוא התחיל, לא יודע בדיוק. אבל בעיקרון, כשרבי נחמן חזר מארץ ישראל, למה דווקא ארץ ישראל? זה לא משנה, אבל במובן המטאפורי, כשהוא הבין את מה שהבין, הוא התחיל ללכת לגויים. מה הוא עשה? קודם כל, אחת הסיבות שהיה על רבי נחמן מחלוקת, כשהוא הגיע לאומן, רבי נחמן נפטר בעיר אומן, נכון? בעיר אומן. הוא היה בברסלב, אז הוא עבר לאומן, ושם הוא גר אצל האפיקורסים הכי גדולים. כאילו, היו פתוחים, נשרף לו הבית בעיר ברסלב, היו פתוחים שהוא יעבור לגור בזה, בית של דתי. איפה הוא אמר? אני רוצה לגור בבית של הכופר הכי גדול. שם אני רוצה לגור. מי היו החברים שלו הכי טובים, או בין החברים שלו הכי טובים? הכופרים, הכופרים הכי גדולים באומן, האפיקורסים היו החברים שלו, איתם היה יושב, איתם היה משחק שחמט, וכולי וכולי. זה לא רב שלמד בבית כנסת, זה רב שהיה משחק שחמט עם האפיקורסים. והוא היה מדבר שיחות חולין. ובשבת בבוקר, במקום ללמוד תורה, הוא היה משוחח שיחות חולין ורכילויות. והיו רבנים שחלקו עליו, אז אמרו לו, מה פתאום בשבת בבוקר אתה מדבר שיחות חולין בלשון הרע? והוא אמר לו, לא, אני אסביר לך מה מרומז בזה. זה כאילו בעצם נגיד לו במילים אחרות, יש לי פרספקטיבה אחרת על המציאות. אז תשאל, אז למה הוא לא נסע להם בשבת? זו שאלה אחרת, אבל בעיקרון, יש הרבה רמיזות שמראות שהוא כאילו התחיל לתפוס את כל הקטע של המצוות בצורה אחרת. וגם ברמה הפרקטית, התחלתי להגיד קודם, הוא היה נוסע, הוא היה מתחפש, לסוחר אוקראיני, היה מתלבש כמו גוי, והיה לוקח את העגלון שלו, אמר לו, טוב, בוא ניסע לעיר, והיה נוסע לעיר, ואמר לו, טוב, אתה תחכה לי פה, והוא היה חוזר לפנות בוקר. ואז כתוב, אפילו מסופר, שהוא היה מדבר איתם בנושאים שלהם, והם לא היו יהודים בכלל שהוא רב, לא יהודים בכלל שהוא יהודי. התלמידים שלו הסביר למה אני עושה את זה, כי כדי שאני מדבר איתם בנושאים שלהם, אני מעלה את הנשמות שנפלו לדברים האלה. שיש בזה באמת שכל, כי כשאתה מדבר איתם על שיחות חולין, יש כאילו נשמות שנפלו דרך השיחות חולין, ואם אתה מדבר על השיחות חולין ואתה מתכוון למהות, אז כל מיני סיפורים ועניינים, אבל מצד האמת, באורח החיים שלו, הוא לא חי אורח חיים דתי. כאילו, היה את החיים של הקהילה, והיה מחוץ לקהילה, מחוץ לקהילה עשה מה שהוא רצה, הוא לא היה עם האח הגדול 24 שעות על המצלמה. בפועל גם כן כמעט ולא פגשו אותו, היו פוגשים אותו 3 פעמים בשנה ברמת העיקרון, או המסה של התלמידים. רוב היום הוא גם היה מסתגר בחדרו, אף אחד לא יודע מה הוא עושה, מה הוא בדיוק זה.
עכשיו, ואף על פי כן ולמרות הכל, באורח החיים המרכזי הוא עדיין נשאר דתי. באורח החיים המרכזי הוא נשאר דתי. עכשיו, באורח החיים המרכזי הוא נשאר דתי, אז ההיגיון אומר, בהנחה שהוא אמר שהוא הבין את כל מה שהוא הבין, אז ההיגיון אומר שבאורח החיים הוא נשאר דתי, בגלל שזה מה שהיה לו נוח. עכשיו, ופה מתחילים לשאול את השאלה, ואז פה מתחילה השאלה, אומרים, רגע, אז אם באמת היה לו נוח, אם באמת הוא הבין שאין הבדל, אז למה הוא בחר דווקא את זה? למה הוא בחר דווקא את זה? עכשיו, מה האמת? מה האמת של השאלה הזאת? אין תשובה מוחלטת, אין תשובה אבסולוטית ללמה הוא בחר דווקא את זה. עכשיו, לא רק שאין תשובה מוחלטת לשאלה, אם רבי נחמן אמר שאין הבדל, למה הוא בחר דווקא את זה, אלא כל בן אדם אתה יכול לשאול, אם בתוך תוכו הוא מבין שאין הבדל, אז למה הוא בחר דווקא את זה? כאילו, זו שאלה שנכונה לגבי כל אחד. כאילו, העוצמה של השאלה, אם רבי נחמן אמר שאין אצלו הבדל, למה הוא בחר דווקא את זה, זה נכון לגבי כל אחד. גם אתה בתוכך, אם תבדוק, תראה שלא אכפת לך. אז אם לא אכפת לך, למה אתה בוחר דווקא את זה? עכשיו, בנוסף לכל זה, השאלה הזאת היא נכונה גם לגבי המציאות באופן כללי. סליחה, לפני הזה, קודם כל השאלה הזאת אפשר לשאול יותר אותו דבר. אם רבי נחמן הבין שאין הבדל, אז למה הוא המשיך לאכול בבוקר ארוחת בוקר? אם רבי נחמן אמר שאצל הצדיק אין הבדל בין חי למת, אז למה הוא שמר על חייו? זו אותו שאלה, אפשר עדיין לשאול את השאלה הזאת. עכשיו, אלא מה? שיכול לבוא מישהו ולהגיד, תקשיב, מי שבאמת אין אצלו הבדל בין חי למת, לא, באמת לא שומר יותר על חייו. יכול מישהו לומר. אז נגיד אוקיי, ולכן זה הוכחה שאם רבי נחמן עדיין היה אכפת לו אם הוא חי או מת, סימן שהוא לא באמת הבין שאין הבדל. אבל זה אתה יכול להגיד על רבי נחמן. אבל מה תגיד על המציאות? כי המציאות בשכל אתה מבין שאין לה הבדל, ולמרות שאין לה הבדל, אף על פי כן היא עושה דבר אחד ולא דבר אחר. בשכל כל אחד מבין שכדור הארץ שמסתובב לא חייב להסתובב. יש, כמו שיש אפשרות שהוא מסתובב, יש אפשרות שהוא לא יסתובב. אז אתה יכול לשאול, אם באמת יש אפשרות שהוא לא יסתובב, אז למה הוא תמיד מסתובב? מה האמת? שהוא מסתובב תמיד, ואף על פי כן יש אפשרות שהוא לא יסתובב. זה כמו שנגיד רבי נחמן ממשיך להיות דתי, אומר, רגע, אתה יכול לא להיות דתי? אומר לך, כן, אמר, אז למה אתה בכל לא דתי? אומר לך, אני יכול לא להיות דתי, ובכל זאת אני בכל לא דתי. אז אתה אומר, אז למה אתה כל הזמן בוחר בזה בהתמנה? אז אני אומר, של רבי נחמן, אתה עוד יכול להגיד, אוקיי, איך קוראים לזה? הוא לא באמת הבין. אבל אם ניקח את השאלה הזאת למהות שלה, זה כמו לשאול, אם באמת הכל יכול להיות, אז למה זה קורה זה ולא אחרת? ולמה קורה דווקא זה כל הזמן? נגיד שאתה עומד מול אלוהים, נניח, ואת אלוהים יכול הכל. אתה אומר לו, אתה יכול הכל? אני אומר לך, כן, אני יכול הכל. אתה אומר לו, ואתה יכול לעשות שכדור הארץ לא יסתובב? אתה אומר לו, כן, אני יכול לעשות שכדור הארץ לא יסתובב. הוא מוכיח לך את זה. עכשיו, לגבי אלוהים, אתה לא יכול לומר, טוב, אז כנראה הוא לא יכול. לא, הוא יכול. רגע, אז אומר לו, רגע, אם אתה באמת יכול לעשות שכדור הארץ לא יסתובב, אז למה אתה תמיד מסובב אותו? אומר לך, אני יכול, אבל אני רוצה תמיד לסובב אותו. עכשיו, אם אתה תחפש תשובה מוחלטת, עכשיו, זאת שאלה שאין לה תשובה. זאת אומרת, אתה יכול להוכיח שהוא יכול לא לסובב את כדור הארץ, ואף על פי כן הוא מסובב את כדור הארץ. עכשיו, זאת שאלה שאין לה תשובה מוחלטת. כאילו, מה האמת? שאצל אלוהים, מהפרספקטיבה שלו, אין שאלה אם הכל אחד, אז למה יש שתיים? כי זה בעצם המהות של השאלה. למה אין לו שאלה? כי אין אצלו הבדל בין אחד לשתיים. אבל אם יש הבדל בין אחד לשתיים, אם יש הבדל בין משנה ללא משנה, אז באמת מה שלא משנה לא יכול שיהיה מתוכו משהו משנה. כשמישהו אומר, אם רבי נחמן היה לו לא משנה למה הוא היה דתי, זה כמו לשאול, אם זה לא משנה, אז למה זה שינה לו להיות דתי? זה כמו לשאול, אם אין שניים, אז למה יש אחד? זה כמו לשאול, אם הכל אחד, אם אלוהים הוא אינסופי, איך הוא צמצם את עצמו לברת העולם? זה אותו שאלה. תבין, אלא מה? שאין איזה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. גם רבי נחמן עצמו לא ידע בסופו של דבר למה הוא ממשיך להיות דתי. גם הוא, אם היית שואל, אז למה אתה בוחר להיות דתי? למה אתה לא בוחר להתאבד? למה אתה לא בוחר, למה לא, למה אתה אוכל לא בוקר? מה אכפת לך? גם הוא אין לו תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. בשכל אין תשובה. אלא מה? שגם אין לו שאלה, כי הוא מבין שזו לא שאלה. ואם אתה רוצה פרספקטיבה נוספת, אתה צריך לדעת שיש אינסוף יקומים. באחד היקומים הנוספים, היה רבי נחמן באמת שהבין את מה שהבין ונהיה חילוני. והיה רבי נחמן ביקום אחר שהבין את מה שהבין והיה דתי. והיה ביקום אחר רבי נחמן שהבין את מה שהבין והיה דתי והמשיך לצום. והיה ביקום אחר במקום שהיה רבי נחמן אחר שהמשיך לצום וצם רק חצי. היה במקום אחר רבי נחמן שהבין את מה שהבין וצם יותר. מה השכל של התשובה הזאת? השכל של התשובה הזאת שמהבית מסוים יש אין סוף יקומים, ובאמת כל האפשרויות התממשו. זה אומר שזו תשובה שהסברתי אותה פעם, ועכשיו אני מסביר אותה מחדש. זה אומר שמהבית מסוים, כשאתה שואל את עצמך למה אני עושה ככה ולא אחרת, אחת התשובות היא, אני באמת עושה גם אחרת ביקום אחר. אלא מה, שביקום הזה אני עושה את זה ולא אחרת. יש אינסוף יקומים, שבכל אחד מהם... זה שיש אינסוף יקומים... מי אמר את זה? אתה צריך לחקור את זה לעומק. מי אמר את זה?
לא ניכנס לזה עכשיו, יש על זה המון הסברים, גם בספר להיות אלוהים וגם בווידאוים שהסברתי, אוקיי? אבל בעיקרון, מהפרספקטיבה של רבי נחמן, זה גם לא שאלה למה אני בוחר ככה, מה אתה רוצה שאני אבחר אחרת? בסדר, ביקום, אחד היקומים מקבילים אני גם בוחר אחרת. נכון, באמת מסוים, כל האפשרות קיימות כל הזמן, וביקום הזה בוחרים ככה, ביקום בוחרים אחרת, זה לא שאלה. אם תתעקש, תגיד לו, אז למה דווקא פה ביקום הזה, אנחנו עכשיו בוחרים את זה ולא אחרת, אין לזה תשובה מוחלטת. ואם אתה בכל זאת רואה תשובה, אתה צריך להבין שאין שאלה. להיכנס פנימה ולראות שאין הבדל, ואז אין שאלה. אבל מי אומר שכל מה שאני אומר זה נכון לגבי רבי נחמן? מי אומר שהוא באמת היה חילוני ואף על פי כן המשיך לא דתי? אני אומר, מי אמר שזה נכון? אף אחד. אבל אם יכול להיות שזה נכון? כן. ומי שאומר בשום פנים ואופן זה לא יכול להיות נכון, אז הוא אומר, אוקיי, ואיך תסביר את זה שאתה עצמך בתוך תוכך לא אכפת לך משום דבר בתת מודע עמוק ובכל זאת אכפת לך? ואיך תסביר את זה שהמציאות מבחינתה על שום הבדל אף על פי כן המשתנה? עכשיו, אז מי שמתעקש לומר, לא, אין אפשרות, לא יכול להיות בשום פנים ואופן שרבי נחמן שאין אצלו הבדל יעשה שינוי, בן אדם כזה גם אין שום אפשרות שהוא יבין שהוא יהיה שלם עם המציאות. כי זה כמו להגיד, אין שום אפשרות שיהיה לי רק טוב, אף על פי כן אני אבחר משהו. או אין אפשרות שזה לא ישנה לי, כי זה אותו דבר. בן אדם שאומר, תראה, אם זה משנה לי, אני לא יכול לוותר. אני לא יכול להתעקש, או אם אני לא יכול להתעקש, אז באותה מידה הוא יגיד, אם רבי נחמן זה אין אצלו הבדל, למה הוא מתעקש? עכשיו, בנוסף לכל זה, יש ציטוט של רבי נחמן שאמר למישהו, תקמת את ספרי כמה שאתה רוצה, רק אל תזוז מסעיף אחד בשולחן ארוך. קודם כל, זה סיפור. זה לא כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, לא בשיחות הר"ן, לא בחיי מוהר"ן, לא בשבחי הר"ן ולא בסיפור המעשיות. זה סיפור שסופר באחד הספרים. האם יש ציטוט מקורי מה רבי נחמן אמר בדיוק? לא. האם מי שכתב את הסיפור, האם רבי נתן שמע את הסיפור במו אוזנם? לא. זה מישהו שסיפר שרבי נחמן אמר לו, סיפור. מי אמר שהוא אמר לו? לא יודע. האם הוא אמר לו? בוא נניח שכן. אבל מה בדיוק הוא אמר לו? מה הניסוח המדויק שהוא אמר לו? לא יודע מה הניסוח המדויק. אבל נניח שהוא אמר לו. אז מה אם הוא אמר לו? הוא אמר לו, הוא לא אמר לך. יש מישהו, בן אדם דתי, בא לרבי נחמן, אומר לו, מה לעשות? אומר לו, תעשה ככה וככה. עכשיו, אנשים לפעמים מקבלים תשובה, והוא בעצם לא אמר את זה באופן כללי, אמר את זה באופן פרטי. עכשיו, מי אומר שמה שאני אומר זה נכון? אני. מי אמר שזה נכון? אף אחד. אבל האם יכול להיות שזה נכון? האם יכול להיות שבאמת כשהוא אמר לאותו אחד לשמור מצוות, הוא התכוון רק לאותו בן אדם בגלל השאלה שלו, אבל לא באמת התכוון לזה? כן. ברבי נחמן עצמו יש הרבה הקשרים, כשמישהו שאל אותו שאלה מה לעשות, אמר לו תעשה ככה, אמר לו באמת לעשות ככה, אמר לו כן, באמת לעשות ככה, אמר לו באמת למיטה, אמר לו באמת למיטה תעשה אחרת. יש מקרים מסופר ששאל אותו, תגיד לי לעשות ככה, אמר לו כן. מה לעשות ככה? כן, תעשה את זה. אמר לו באמת לעשות ככה, אמר לו כן. אמר לו באמת למיטה לעשות ככה, אמר לו באמת למיטה תעשה משהו אחר. עכשיו, בן אדם מקבל תשובה לפי מה שהוא רוצה לשמוע. כשמישהו אומר למה נתנו לי תשובה כזאת, תשאל את עצמך, תגיד לי, ואם נותן לך תשובה הפוכה, גם היית מקבל את זה? זה כמו שאחד אומר, אז למה רבי נחמן לא אמר את מה שאתה יכול, מה שהוא התכוון? הייתי אומר לו, ואם הוא אמר, היית מקשיב לו? אמר לי, לא, מה פתאום, הייתי אומר שהוא כופר, לכן הוא לא אמר לך, אז מה אתה רוצה? הרבה פעמים רבי נחמן אמר, אין לי מי לדבר, אף אחד לא מבין אותי. שהתלמיד של רבי נחמן אמר לו, תגיד לי, למה אתה מדבר עם האפיקורסים באומן? מה לך ולהם? הרי אמר לו, מילא אנחנו דומים, אבל מה לך ולהם? אמר לו, ואתה, מה אתה דומה לי? אתה כמו נוצה, עושים חפור ואתה אף. כאילו, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה קשור אליי יותר מהם? מה לי ולך בכלל? הוא בא אליו בגישה של, תקשיב, אנחנו דתיים, אנחנו שומרי מצוות, אני מבין את החיבור שלך אלינו, אבל מה אתה מדבר כל כך הרבה עם האפיקורסים? אמר לו, ומה אני מדבר איתך בכלל? כאילו, מה לי ולך? אתה גם כאן סוג של קוקו, כאילו, משהו כזה. אתה לא הבנת אותי ולא זה ולא זה. אז יבואו המתחכמים ויגידו, אבל רבי נחמן אמר, אם לא רבי נתן, לא היה נשאר ממני אפילו דף אחד. נכון, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? זה אומר שביחס לשאר את אור, רבי נחמן אמר, רבי נתן הבין אותי הכי טוב. רבי נחמן אמר, רבי נתן הבין אותי הכי טוב, ביחס לשאר המשוגעים שיהיו באותו זמן. באופן יחסי, לשאר אלטרנטיבות, הבין אותי הכי טוב, אבל מה זה אומר? שהוא הבין אותי באופן מוחלט, אם הוא הבין אותי באופן מוחלט, אז הוא היה אני. כאילו, אז הוא היה רבי נחמן, אומר, מה שהוא אמר לך זה קדוש כאילו אני אמרתי, הוא לא אמר את זה. ונניח שרבי נחמן הבין אותו, ונניח שרבי נחמן הבין אותו הכי טוב ויחס לכולם, אז מה זה אומר? שזה אתה, אז מה זה אומר? שאתה תמיד צריך להישאר בדרג ב', אתה אמור להיות ברבי נתן, אתה אמור אחר כך להיות רבי נחמן, אתה אמור אחר כך להיות אלוהים גם כן. כאילו, מה זה הקטע, כל הקטע של אני טוב, אם הוא הבין הכי טוב, אז אני אלמד ממנו. לא, תלמד במקור.
עובדתית, רוב חסידי ברסלב, בצורך העניין, לא למדו את הספרים של רבי נחמן. הם לומדים את הספרים של התלמידים של רבי נחמן, לא של רבי נחמן. למה? בדרך פלא? לא, זה לא בדרך פלא, הם פשוט לא קוראים את הספרים שלו. אפילו הרבנים לפעמים שמצטטים את רבי נחמן, אפשר לשים לב שהם מצטטים את רבי נחמן לפי מה שציטטו אותו. יש נגיד דוגמה שרבי נחמן אמר משהו בניסוח מסוים, ואז התלמיד שלו, רבי נתן, בספר ליקוטי הלכות, ציטט את זה אחרת. הוא שינה מילה, נגיד רבי נחמן אמר, אם בן אדם היה יודע ידיעה שלמה בלב שלם, והתלמיד שלו ציטט את זה, אם האדם היה מאמין אמונה שלמה בלב שלם, רבי נחמן אמר היה יודע, הוא ציטט היה מאמין. עכשיו הרבי שמצטט, הרבי זה אומר, הוא מצטט את הציטוט, הוא אומר, כן, רבי נחמן אמר בסעיף זה וזה, אם האדם היה מאמין אמונה בלב שלם, אבל לא אמר את זה, אתה בכלל גם לא קראת את הספר. לא שהוא לא קרא את הספר, אבל אתה לא זוכר את זה מהספר, אתה זוכר את זה מהציטוט, והציטוט עצמו הוא שגוי. ואז נוצר כזה, ואז גורים רבי נחמן אמר, וזה כתוב שם, אף אחד לא בדק, אף אחד לא ראה בדיוק מה כתוב. מה עם הספרים של רבי נחמן? ניקוטי מוהר"ן? זה גם לא כל כך משנה מה הספרים של רבי נחמן, כי עוד פעם, תמיד רבי נחמן אמר עוד דבר. רבי נחמן אמר, הצדיק מרמז רמזים בידיים שלו, אתה צריך לשים לב לרמזים שהוא מסביר לך. למה רבי נחמן אמר, תשים לב לרמזים? למה רמזים? למה רמזים? אם אתה רוצה משהו, תגיד את מה שאתה רוצה. למה רבי נחמן אומר, אתה צריך לשים לב לרמזים שהצדיק מרמז לך בעם החוכמה? למה אתה צריך לשים לב לרמזים? כי לא הכל אומרים לך, אתה צריך, יש דברים שאתה צריך להביא לבד. ורבי נחמן אמר, יש דברים שאני רוצה שאני אעשה, ואני אגיד לך הפוך, ואתה צריך לעשות מה שאני חושב, מה שאתה חושב שאני רוצה, לא מה שאתה מבין. לא מה שאני אומר. ובנוסף לכל זה, רבי נחמן כן אמר, אסור לכם ללמוד מהנגלות שלי. אל תלמדו ממה שאני עושה, רק מה שאני אומר לכם. מהנגלות שלי, אל תלמדו. אל תלמדו ממה שאני עושה באופן גלוי, אלא רק מה שאני אומר לכם. גם את זה הוא אמר. תבין, אלא מה, אלא מה. שאם אתה מראש, אם אתה מלכתחילה מאמין בתורה ומאמין בהכל, אז זה לא שאלה. כי אתה תפרש את הכל לפי ככה. עכשיו, מה יגיד השני? יגיד כן, ואליה עדיין לו אינטרס הפוך, הוא רוצה פרש הפוך. האם יכול להיות שהוא צודק? יכול להיות. אבל אם יכול להיות שהוא טועה, גם יכול להיות. שמישהו אומר לי, נגיד דתי, אומר לי, אבל יכול להיות שאתה טועה? אני אומר לו, כן, אבל יכול להיות שאתה טועה. אבל הוא לא מוכן לקבל שיכול להיות שהוא טועה. עכשיו, מה האמת האמיתית? שאם תחפש את האמת, אז לא אכפת לך מה רבי נחמן אמר, לא אכפת לך מה אליעד אמר, תבדוק מה אתה חושב. אתה תבדוק כך אחריות, אני רוצה לדעת מה האמת, מה אכפת לך מה זה אמר או מה זה אמר. עכשיו, ואותו בן אדם ששאל את רבי נחמן, תגיד לי, אני יכול לפרש את הספר איך שאני רוצה ולשנות הלכות? אמר לו, לא, מה פתאום, אל תשנה הלכות. אבל מה, וכים הוא היה אומר לו, אתה יכול לשנות הלכות זה יותר טוב? היו סוקלים את רבי נחמן, מספיקה עליו מחלוקת. זה שוב יושב לך פיקס, הסיפור הזה? יש לי שאלה על זה. איך אתם יודעים מה האמת? איך אתה כאילו... איך מה? איך? מה אמרת? איך יודעים מה האמת? מי יודע מה האמת? איך אני יודע מה האמת? אוקיי, אמרת איך יודעים. עוד פעם אתה מה הם יודעים? מה אתה יודע? אוקיי. תחקור. נכון. לא, אני... טריגר שמפעיל לך את המוח. בסוף אתה צריך לבלוע את הכדור ולהגיד לו, אוקיי, נכון או לא נכון? בסוף זה רק שאתה אומר לי, אתה אומר לי, תשמע, זה יכול להיות? תבדוק אתה. זה מה שאני גם מבין, שיכול להיות התשובה הזאת שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון. אתה צריך לבדוק. או יכול להיות שיש דברים שאין להם תשובה. אז אתה צריך לבדוק. ואם אני מגיע עדיין למקומות האלה? שמה? שאני רואה, יש לי שאלה, ואני רואה שאו שאין לי תשובה, או שיש איזו תשובה אפשרית א', וגם תשובה ב', שהיא הפוכה עליי, גם יכולה להיות אפשרית. מה עושים במצב כזה? אז בודקים מה האמת. או שהאמת היא שיש כמה תשובות אפשריות, ואז זאת האמת וזהו. או שהאמת היא שתשובה אחת אפשרית, ותשובה אחרת לא. אז אם אתה בטוח שהגעת לאמת, אז אין דבר כזה לא מספק. אם אתה בטוח שהגעת לאמת, אז מה זאת אומרת זה לא מספק, אבל זאת האמת, מה אתה רוצה? אם אתה בטוח שמשהו מסוים הוא האמת, אז מה זאת אומרת זה לא מספק אותי, אבל מה אתה רוצה? זאת המציאות. מה אתה רוצה? לא מספק אותך, אתה תתאים את עצמך למציאות. אם נגיד אתה חוקר את הנושא של הצמצום, אתה אומר, אוקיי, מצד אחד המהות ממלאת את הכל, מצד שני יש הבדל. איך זה יכול להיות? תשובה, ככה זה, ומעכשיו תתחיל להבין שככה זה. אפשר להוכיח שהמהות ממלאת את הכל. אפשר להוכיח שהמהות לא ממלאת את הכל. ב-100%. ואין אפשרות לטעון שהיא לא ממלאת את הכל, ואין אפשרות לטעון שהיא לא ממלאת את הכל. אז מה הפתרון לשאלה הזאת? הפתרון הוא שאין לזה פתרון, שזאת באמת האמת, ומעכשיו אל תבדיל בין יש להן, או גם תדע שאין הבדיל בין יש להן, זהו. אתה תתאים את עצמך למציאות. יש מציאות, יש מחויב, המחויב הוא
שמהיבט מסוים המציאות ממלאת את הכל, מהיבט שני לא ממלאת את הכל. זה שני מחויבים שהם הפוכים. ואם תבין את שני המחויבים האלה, אז המוח שלך יתאים את עצמו למציאות. אבל אתה צריך להיות בטוח בדברים, לחקור אותם, עד שאתה תהיה בטוח. ומי שלא מסוגל בראש שלו לתפוס ולדמיין שרבי נחמן החילוני, הדתי היה חילוני, בן אדם כזה לעולם העולמים לא יהיה מסוגל לתפוס שדבר רע הוא גם כן טוב. כי מה יותר קשה לחשוב? שרבי נחמן היה צבוע ורבי נחמן חילוני היה דתי ודתי היה חילוני, או שהדבר הכי רע בעולם הוא בכלל הכי טוב? מה יותר קשה לתפוס? את השני, שהדבר הכי רע הוא גם הכי טוב. אלא מה, שאם אתה מוגבל, אתה אומר לו, אם זה נראה רע, זה רע. אם רבי נחמן היה דתי, אז הוא דתי. מה אתה יודע? המהות והצורה, לא בכך שם אותו דבר, יכול להיות מהות מסוימת, וצורה הפוכה. השאלה היא, בסוף, מה האמת? אני רק נותן פרספקטיבה. זה לא משנה מה אני אומר, זה משנה מה אתה חושב שהאמת. אז למה בכל זאת לשמוע את מה שאני אומר, אם זה לא משנה מה שאני אומר? כי אני חוסך לך, לבדוק את האופציה הזאת. אני כבר אומר לך, אוקיי, אני אתן לך עוד כיוון חשיבה. אם בן אדם חושב שאם הוא להקשיב לי, אז הוא יגיע לכל הזוויות של מה שאני אומר בלי להקשיב לי, אז שלא להקשיב לי. אם בן אדם אומר, עזוב, כל מה שהוא אומר הייתי מבין לבד. את כל הזוויות, את כל האפשרות, את כל האופציות, הייתי חושב עליהם לבד. תחשוב, אתה לא צריך אותי. אתה בכל מקרה צריך לבדוק בסוף מה האמת. אבל אם אתה אומר, וואלה, לזווית הזאת, אם היית לי לוקח 5 שנים לחשוב עליה, אז הנה, נתנו לך את הזווית הזאת כך, רק תבדוק אותה. אני אומר לך, בחדר בצד שמאל למעלה יש כפתור חשמל.